מנור סולומון מגיע להסכמות ורבליות עם טוטנהאם על חוזה לחמש שנים על פי הדיווח של פבריציו רומנו, מה שאומר שככל הנראה העסקה כמעט לחלוטין סגורה, אלא אם כן נקרא כאן איזשהו משהו קיצוני בכל מה שקשור לבדיקות הרפואיות. ולמי שזוכר, עשיתי סרטון לגבי זה לפני חודש וחצי בערך, בסיום העונה של מנור סולומון, שגם סיכמתי את העונה של מנור, וגם שיצאו השמועות הראשוניות לגבי טוטנהאם, אז הראיתי איך טוטנהאם סיקרו אותו, לפחות איך חוג האוהדים סיקר אותו. הלינק יהיה למטה ובסיום הסרטון, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, כי המטרה היא לא לדבר כאן על העונה שהייתה למנור סולומון, כי את זה כבר עשיתי בסרטון נאו, אלא לדבר על איך ההתאמה של מנור לקראת העונה הקרובה ספציפית בטוטנהאם, כי יש הרבה משתנים שקרו מאז אותו סרטון. נתחיל מהמשתנה הכי גדול והדיווח הכי חשוב כאן לדעתי, כי לגבי ההתאמה לטוטנהאם אפשר להתווכח ואפשר לדבר על זה, ותכף אנחנו גם נדבר על זה במהלך הסרטון, אבל הדיווח הראשוני הוא שמנור חותם על חוזה לחמש שנים עד 2028 בטוטנהאם, וזה סופר סופר חשוב, כי בניגוד לכל מה שדיברנו במהלך העונה הקודמת בפולאם על העובדה שהשאילו אותו, שהם לא מושקעים בו, שאין להם סיבה להשקיע בו לטווח הארוך, והעובדה שהרבה פעמים הם לא היו בטוחים הם לשים אותו בהרכב וכן הלאה, כי אתם יודעים, זה עניין גם פוליטי, גם של הקבוצה עצמה, האם מושקעת בשחקן או לא מושקעת בשחקן, ודווקא לשחקן שמגיע בעברה חופשית והקבוצה פחות מושקעת בו מבחינה כספית, זאת אומרת, היא לא קונה אותו בהרבה כסף, אז היא צריכה לתת לו לשחק וכביכול להצדיק את ההשקעה. כאן היא צריכה להצדיק את ההשקעה לטווח ארוך עבור עצמה, כי היא יודעת שהיא מביאה את מנור בחינם ומטפחת אותו שנה, שנתיים, שלוש, והופכת אותו לשחקן עם שווי הרבה יותר גדול בשוק, מעבר לזה שהיא תהנה ותקצור את הפירות עליו, היא גם יכולה למכור אותו בהרבה מאוד כסף. זאת אומרת, זה פרויקט לטווח ארוך עבור טוטנהאם, ואני חושב שזה היה המשתנה הכי חשוב מבחינתו של מנור, שלא רק תהיה קבוצה שתרצה אותו או תבטיח לו דקות, אלא תהיה קבוצה שלאו דווקא תבטיח לו דקות, אבל תבטיח לו שהיא מושקעת בו, שהיא רוצה אותו לטווח הארוך, ולחתום על חוזה לחמש שנים קבוצה כמו טוטנהאם, זה ללא ספק שדרוג. לפני שאני מדבר רגע על הדקות משחק ועל התאמה לקבוצה, זה שדרוג עבור מנור סולומון, ומשם אם נותן עונה שתיים טובות, גם אם זה אומר לא בעונה הקרובה, אלא עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, הוא יכול להשתדרג לקבוצות הרבה יותר גדולות. ראינו כבר בעבר שחקנים שמשחקים בקבוצות כאלו, בטח ובטח גם אם טוטנהאם יוכלו לחזור לרמה שבה עם קבוצה שמתחרה גם באירופה, כי שנה הבאה הם לא הולכים להתחרות באירופה, וכאן מתחילה הבעייתיות. קודם כל יש להם מאמן חדש, פנים מוכרות למי שראה את צלדיק בשנים האחרונות, מאמן שהוא הפנים של הכדורגל האוסטרלי היום, דוגל בכדורגל התקפי וכדורגל על הקרקע, משהו שאמור להוות יתרון למנור סולומון, ולאו דווקא בחלוץ מטרה כמו שהיה להם עם מיטרוביץ' בשנה שעברה. ועל פי ההיסטוריה שלו הוא מאמן שמאוד אוהב לעשות סוג של בנייה מחדש של קבוצות שהוא מגיע אליהן, ולהביא הרבה מאוד שחקנים חדשים שהוא מאמין בהם ולבנות סביבם. להגיד לכם שזה מבטיח שמנור סולומון יקבל תפקיד משמעותי? ממש לא. אבל הכל יתחיל ויגמר קודם כל מה קורה עם ארי קיין. כן, באופן טבעי כבר כמה שנים הוא עניין אצל הרבה קבוצות גדולות באירופה, וכמעט כל קיץ בשנים האחרונות הוא מוזכר בתור מועמד רציני לעזוב את טוטנהאם, כי טוטנהאם היא אי של בינוניות, ומבחינתו הוא ירצה בשלב מסוים כנראה להשיג קצת תארים בקריירה. כרגע ביירן מינכן מוזכרת בתור קבוצה שהציעה עליו 93 מיליון יורו, אבל כרגע ארי קיין עדיין לא ביקש לעזוב. ואני מדגיש עדיין, כי זה יכול להשתנות כל שעה, כל יום, ונכון לרגע זה ביירן אומנם הגיש ההצעה, אבל יש עוד הרבה קבוצות שהוזכרו כמעוניינות, לדוגמה יונייטד, פריס סן ז'רמן ועוד ועוד. כל פעם אנחנו שומעים שמות אחרים של קבוצות שעולות ומעוניינות ורוצות אותו. עכשיו, הישארות של ארי קיין אולי על פניו לא ישירות קשורה לדקות של מנור, אבל היא קשורה בעקיפין, כי על העמדה של מנור יש את סון, שהוא כמובן הכוכב השני של הקבוצה הזאת, והוא משחק הרבה פעמים באמת בעמדה הספציפית של מנור. אבל אפשר לראות שבעונה שעברה הוא שיחק הרבה באגף השמאלי, אבל לא רק, הוא שיחק ב-17 משחקים, הוא שיחק מאחורי החלוץ או בעמדת החלוץ גם לפעמים לצידו של ארי קיין, או במקומו של ארי קיין לחלקים מסוימים. שאולי יכול לעודד אותנו זה העובדה שהוא היה הרבה יותר אפקטיבי שהוא שיחק דווקא לא באגף השמאלי, שזה דווקא הפתיע אותי, כי זאת העמדה הטבעית שלו. אבל אולי אם ארי קיין יעזוב, הוא בעצם יהיה זה שיוסט יחד עם ריצ'רליסון או במקום ריצ'רליסון לעמדה של החלוץ, של שני חלוצים, תלוי. אבל בוא נגיד את זה ככה, אין לאף אחד ספק לגבי העובדה שלסון יש עדיפות משמעותית לפני מנור סולומון, וכל שחקן בערך בטוטנהאם, בכל עמדה שהוא ישחק בה, כל עמדה שהוא ירצה לשחק בה, או המאמן ירצה אותו בה. וריצ'רליסון מצד אחד, כן, זה שם שהוא שם גדול, שחקן נבחרת ברזיל, אבל שחקן שגם קבע שער אחד בעונה שעברה סך הכל בפרמייר ליג, העונה אני חושב שזה לא יהיה ככה. ומכאן לעוד שחקן שתהיה לו כמעט בוודאות קדימות לפני מנור, ג'יימס מדיסון, שמגיע מלסטר ב-40 מיליון פאונד. מדיסון זה שחקן שיכול לשחק בכל עמדות הקישור ההתקפי, ושנה שעברה הוא שיחק בצורה מאוד מוזרה במערך של לסטר, שהייתה משחקת הרבה פעמים סוג של ארבעה קשרים התקפיים, מערך שהוא מאוד מאוד פלואידי, לא זהתים, והוא שחקן שיודע לייצר את המספרים שלו, והוא באמת שחקן שחקן. אבל שנה שעברה הוא התמקד יותר במרכז ובצד הימיני, שזה מעודד, אבל אם אני מסתכל לא רק על השנה שעברה אלא על כל הקריירה שלו, אפשר לראות שזה שחקן שמשחק בכל האזורים ההתקפיים,
ואולי אפילו קצת יותר, כמו שאתם יכולים לראות כאן על האזור השמאלי, אם אנחנו לוקחים את זה קצת יותר אחורה היסטורית בכל מה קשור לפרמייר ליג. אגב, עוד שחקנים שהתחרו איתו על דקות בעמדה זה כמובן ריצ'רליסון, שגם כן מאוד אוהב לשחק על אזור האגף השמאלי, בכלליות גם בתור חלוץ הוא אוהב מאוד ללכת לכיוון האזור השמאלי, כי אז זה פותח לו את הרגל הימינית מול כל השאר וכן הלאה. דיברנו עליו והוא יושפע גם כן מהסיטואציה של מה שקורה עם הארי קיין. ועוד שחקן מאוד מרכזי שיושב לא בדיוק על העמדה הזאת, אבל הוא המגן השמאלי של הקבוצה, שהוא סוג של קשר התקפי יותר מאשר מגן, הוא בכלליות שחקן התקפה לדעתי הרבה יותר מאשר הוא שחקן הגנה, זה איוון פרישיץ', שיושב עומדם על עמדת המגן השמאלי, ואם הוא ישחק לצידו של מנור במשחקים מסוימים, זה יכול להיות מצד אחד טוב מאוד למנור, מצד שני, חלק מהאחריות של מנור תהיה גם לחפות עליו בחלק ההגנתי, כי הוא הרבה פעמים עולה קצת בצורה אפילו חסרת אחריות להתקפה, והשחקן שמשחק איתו על הקו צריך לחפות עליו, אז זה גם נקודה לשים אליה לב. יש לנו גם את הבחור הזה שמשחק על הכנף השמאלית שקבע שנה שעברה שני שערים, אבל בכלליות, אם מסתכלים כאן על כל הקבוצה, בוא נצא מנקודת הנחה, בוודאות יהיו כאן עוד שינויים עד תחילת השנה, אז אנחנו לא יודעים בוודאות להגיד מה תהיה ההתאמה של מנור, אבל מה שאנחנו כן יכולים לפחות להגיד זה העובדה שקנו אותו לחמש שנים, וכשאתה מביא שחקן לחמש שנים אתה מושקע בו, וזאת התקווה הגדולה שלנו שהם באמת מושקעים במנור, לפחות בתפיסה שנים קדימה, ומתישהו, גם אם זה לא אומר על ההתחלה, ייתנו לו צ'אנס אחר מה שהוא קיבל בפולם, וגם מנור יכול להיות הרבה יותר סבלני והרבה יותר רגוע, גם שהוא יישב על הספסל, ובואו נשלה את עצמנו, כנראה יישב על הספסל בתחילת השנה, הוא יצטרך לחכות להזדמנות ולטרוף אותה ברגע שתגיע, והיא תגיע, כי בסוף גם טוטנהאם היא לא קבוצה סופר סופר עמוקה לרמה שאני אומר אוקיי, מנור יהיה שחקן מספר 22 בסגל, הוא לא, הוא יהיה שחקן לפי התפיסה האישית שלי, כמובן שאפשר לדעת את זה באופן חד משמעי כרגע, אבל הוא יהיה שחקן כנראה באזור ה-15-16 בסגל של טוטנהאם, ו... כשאתה שחקן 15-16 בסגל, אז יש לך סיכוי טוב גם להיכנס כמחליף, לשחק בחלק מהמשחקים, לפתוח בחלק מהמשחקים, וברגע ששחקן נפצע ויש פציעות בפרמייר ליג, כי זאת ליגה אינטנסיבית, זה ליגה שיש בה גם הרבה מאוד גביעים והרבה מאוד משחקים נוספים, יהיו פציעות בפרמייר ליג, ושמה הוא יצטרך לקחת את ההזדמנות בשתי ידיים. פה הקבוצה תהיה סבלנית יותר כלפיו, פה הקבוצה תרצה שהוא יצליח, ואם אני מסתכל על המקומות שבהם מנור משחק, שפה יש פה קצת בעייתיות ביחס למה שאנחנו מסתכלים על השחקנים האחרים, אפשר לראות ששנה שעברה מנור סולומון די חיבק את הקו, הוא כמעט ולא הגיע לאזור האמצע, אם אני מסתכל על מפת החום שלו, ופה הבעייתיות שלו, כי באמצע מן הסתם מייצרים את השערים. נוסף לעובדה שהוא הרבה פעמים יורד הרבה מאוד אחורה, ראינו את זה גם בנבחרת, גם בפולאם, זה משהו שדפוס חוזר שיש לו לאורך כל הקריירה, שהוא עוזר לקבוצה לצאת מלחצים ולהשתחרר מהלחץ באזורים אחוריים מאוד, וזה פוגע בו אישית, כי הוא לא מקבל את הכדורים מספיק באזורים המסוכנים. אגב, אם אני מסתכל על כל הקריירה שלו, אפשר לראות שכמובן זה משהו שהוא דפוס חוזר ולא רק קרה שנה שעברה בפולאם. זה משהו שהוא עושה לאורך כל הקריירה, והוא עושה מצוין, זה גם משהו שהוא טוב, זה לא, אי אפשר לדבר על זה רק בתור דבר שהוא רע, אבל הוא צריך לדאוג יותר לעצמו ולמספרים שלו, להיות יותר פרקטי ויותר אפקטיבי, לקבל את הכדורים באזורים הרבה הרבה יותר מסוכנים, ופוטנציאלית יש לו סיכוי הרבה יותר גדול לעשות את זה שהוא משחק בטוטנהאם בשנה הבאה מאשר בפולהאם, אם להגיד את האמת. ואפשר לראות שלאורך חלקים מסוימים בקריירה שלו הוא כן שיחק טיפה באמצע וקצת בצד הימיני, אבל הרבה הרבה יותר נוח לו, בטח עם הדריבל שלו והיכול שהוא ישתחרר מלחץ, לשחק דווקא באזור השמאלי, ופה יש לא מעט תחרות על העמדה הזאת. אז בסוף לסיכום, עם כל האהבה לפולם, מנור עולה כאן כיתה, הוא עולה לרמה גבוהה יותר, הוא משחק עם שחקנים טובים יותר, והוא עולה לקבוצה שהציפיות שלה הן ציפיות גבוהות יותר מאשר מה שהיה לפולם בעונה שעברה, למרות שהקבוצות סיימו איפשהו קרוב. טוטנהאם זה מועדון יותר גדול מפולם, זה במה הרבה יותר גדולה מפולם, ואם הוא יצליח שם, הוא יכול באמת להגיע למקומות הכי גבוהים שיש. אבל זה סיכון, וזה לוקח זמן, וזה יצטרך וידרוש הרבה מאוד סבלנות גם ממנו. אבל המעבר הזה שם לו גם תקרה גבוהה יותר שהוא יוכל להגיע אליה, גם רצפה גבוהה יותר, כי בסוף אם אתה נושר מטוטנהאם לקבוצה אחרת, הרבה יותר קל לך לנשור מרחאות לקבוצות אחרות בפרמייר ליג, סתם דוגמה, מאשר אם אתה נושר מפולם. גם השחקנים שיהיו סביבו, לדעתי, יוכלו להוציא ממנו יותר, לאו דווקא כי אני מדבר על איזשהו שחקן ספציפי, אלא ברגע שאתה משחק ברמה גבוהה יותר, אתה מעלה את הרמה שלך בהתאם. אני אישית לא חושב שההתאמה מושלמת, בטח לא בטווח המיידי. בטווח הרחוק אני מקווה ומאמין שכן, כי הקבוצה מושקעת בו. ולכן, סון היום הוא הכוכב של הקבוצה, אבל סון כבר בן 30 ועוד 5 שנים לכו תדעו איפה הוא יהיה, לכו תדעו איפה הארי קיין יהיה ואיפה כל השחקנים שיהיו סביבו. יכול להיות שגם הוא לא יהיה שם. הדברים משתנים מהר בכדורגל, סיטואציות משתנות מהר בכדורגל, ראינו רק איזה הייפ היה סביבו, רק ברגע שהוא כבש את הארבעה שערים האלה במהלך השנה, אז ככה שהכל יכול להשתנות ברגע. חברים, תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, תודה רבה שצפיתם ואתם לסרטון הזה, ושיהיה הרבה בהצלחה למנור בדרך החדשה. יאללה ביי.